משה רבנו מזמין את השמיים ואת הארץ, שישמעו מה שאומר. השירה הזאת רמז בה כל מה שהכריע לעם ישראל עשו כל הדורות. יש בה רמזים ברורים על מה שקרה בשואה, על מה שקרה במדינה, על מלחמת כיפור, על הסכמי אוסלו, על גזירות תחתיו, המון דבר. יש סיפור על הרמב"ן שפעם דרש ככה ברבים, תלמיד אחד מתלמידיו השתבש בשכלו. למה? בספרד באותו זמן מאוד היו מעריכים את השכל, את החקירה ואת ההיגיון, את הפילוסופיה. הוא לא יכול להיות. שירה קטנה כזאת, כמה יש בה? 500 מילים, לא יותר. יש בה הכל, לא יכול להיות. אז מדחי לדחי, עד שידרדר לגמרי, ונעשה ראש הכמרים, בעירו של הרמב"ם, מה לעשות? ככה זה. שמו היה אבנר. יום כיפור אחד קרא לרמב"ן בתור ראש הכמרים, לפני התפילה אמר לו תבוא, רמב"ן בא, מה יעשה? אמר לו, אכל לפניו חזיר, נחר אותו, סלה אותו ואכל אותו, אמר לו כמה כריתות הוא התחייב? אמר לו 4 כריתות, אמר לו 5. התווכח איתו, והרמב"ן אמר לו אתה צודק, היה 5 כריתות. זאת אומרת הוא יודע ללמוד. אבל שבוי באסטרח רק. אמרו, מה קרה לך? מה יש? אמרו, שמעתי אותך, אתה גרמת לי לזה. אמרו, אני עדיין עומד בדעתי. בשירת האזינו נרמז הכל. אמרו, איפה אני? מופיע שם. אמרו, תן לי זמן. עמד הרמב"ם בפינה והתפלל שהשם יאיר את עיניו, שימצא את הרמז של התלמיד הזה הרשע בתוך שירת האזינו. ואני מצא. אמרתי אף אהן אשביתה מאנוש זכרה. תסתכל בזוג הזה, קולות שלישית, תקח אותה. אמרתי רש, רבי. אף אהן א', אותה שלישית. אשביתה ב', מאנוש נון. זכרה רש, רבי אבנר. הוא רבי יותר מן חכם, אבל זה סופו, אשביתה מאנוש זכרה. דברים האלה כל כך רגשו אותו, עזב את הכל. ולקח ספינה וטבע בים ובא בחלום, אמר הוא חזר בתשובה ברגע אחר. יש הרבה דברים מפליאים בשירה הזאת.